السلام لكلام، עוד סרטון מה משחקים ביפן ומשחקים לואיג'י מנשן ארקייד. אז ככה נראה מתקן, רואים את לואיג'י, הוא יפה, וכשנכנסים רואים ישר את המכשירים ואת השובבה כזה, ויש גם ספסל נוח. והשלט של הארקייד הוא שובבה כזה ויש לו רק שני כפתורים, יש לו כפתור אדום ויש לו הדק כזה, טריגר. זה המחיר של המשחק, 200 ין לשחק יחיד, 400 לשחק ביחד ו100 להמשיך את המשחק. בתחילת המשחק מסבירים המון המון על המשחק, איך לשחק, מה לעשות וסיפור וכל זה, וגם מסבירים איך להשתמש בשלט, כמו לו דוגמה עכשיו, יסבירו לכם מה עושים עם הכפתור האדום ומה עושים עם ההדק. בעיקרון במשחק אתה צריך להקפיא את רוח הרפאים ואחרי זה להזיז את השובבה ימינה ושמאלה והוא נשאב לתוך השובבה, ורון ממש נהנה מהמשחק הזה. אתם רואים פה לך פרצוף שלו שהוא מה זה שמח. הרעיון של השובבה ממש הזכיר לי את Ghostbusters, וממש יפה ששילבו את זה עם המשחק. אני את האמת מאוד נהניתי. אחרי שעשיתי את הסרטון הזה אני ורון שיחקנו את המשחק הזה ביחד והיה ממש כיף וכיף גדול. הקצת השלט של זה, השובבק, היה כבד, אבל בעיקרון הסתדרנו. את האמת, אני ממש רוצה להשיג את ה-New 3DS האמריקאי ולהשיג את המשחק הזה, כי הוא ממש כיפי, או על Wii U, לא משנה מה, כי אני ראיתי אותו כמה פעמים על ווי וגם על כל מיני מקומות שאנשים שיחקו, וזה נראה ממש כיף. ונראה לי זה יהיה הרבה יותר נוח לשחק על 3DS ועם הכפתורים, מה שלהחזיק את כל השובבה כזה. אוקיי, תהנו מהגיימפליי, בעיקרון המשחק ממש נהניתי ממנו, היה כיף גם לנסות אותו לשחק ביחד, ותהנו. Oh, my God.
البيت של הבית קפה הזה, אומרים, מה זה מפתה? אימא לב, בתה הזה עם הפירות, חבל הזמן. טוב, בוא נכנס.